היית אגב, היא לא מנקה, עובדת חצי שעה מהר מהר והולכת. היא צריכה לעבוד 5 שעות. והיא מגיעה רק לחצי שעה? היא באה בחצי שעה, עושה מהר מהר והולכת. והיא כמה פעמים בשבוע? היא באה 3. ואת רוצה שהיא תבוא יותר? שהיא תבוא יותר מטפלת? כן, כן, אני חולה, אני צריכה מישהי כל יום. לא 3 פעמים בשבוע. והיא עושה לך קניות המטפלת? היא עושה לך קניות? אם אני הולכת איתה, אני צריכה לקחת מונית בשביל ללכת לעשות קניות. הבנתי. אין לה אוטו. אין. דינה, יש עוד משהו שאת חושבת שאת צריכה? מה? עוד משהו שאת חושבת שאת צריכה אולי לבית? משהו? אני צריכה שולחן, כיסאות אלה. עוד משהו? ונראה מה, משהו למטבח, איזה ארון, איפה להכניס את הכלים אלה. הכלים על הרצפה? כן. זה מה שיש? הכלים שם מזרוקים אלה מקום. הכל על הרצפה? אני צריכה ארון קטן להכניס כל השירים בפנים. עוד משהו, דינה? מה אני אגיד לך? שולחן, כיסאות אלה. בסדר. כן.